תודה רבה. שיטת המחקר שאני אשתמש בה היום בכדי לתאר את חקלאות המטעים במרחב של תקופת הברזל זה הרקורד הארכיאולוגי והרקורד הפלינולוגי. בהקשר של הרקורד הארכיאולוגי אני אציג תוצאות ראשונות של חפירה שאני מנהלת במהלך השנה האחרונה ביחד עם עמיתי הפרופסור יובל גדות, והרקורד הפלינולוגי מתייחס לקידוח שהוצא מהשוליים המערביים של אגם ים המלח. הוא מייצג בעצם גרגרי אבקה מאובנים, פולן, שהוסם מהחבל הים תיכוני, מאזור של הרי יהודה, והורבד בסדימנטים האגמיים של ים המלח. בעצם מה שאנחנו רואים בקידוחים בדיאגרמות של הפולן של ים המלח אלו הם רק גרגרי אבקה שהמוצא שלהם הוא ממזרח לקו פרשת המים, ובעצם גרגרי אבקה שהמוצא שלהם ממערב לקו פרשת המים, כלומר מאזור השפלה ומישור החוף, אינם מיוצגים בדיאגרמת הפולן, וזה חשוב כדי כשאנחנו באים לנסות ולשחזר את כלכלת המטעים באזור. מבחינת מה שאנחנו רואים בתוצאות הדיאגרמת פולן הזו, אנחנו רואים כאן את ציר הזמן. פרק הזמן מכסה את המקטע שבין 2500 ל-500 שנים לפני הספירה. במקטע הזה לא השתמרו גרגרי אבקה, משום שמפלס האגם ירד והסדימנטים הוסרו במקטע הזה בגלל ככל הנראה אירוע יבש שאירע בסופה של תקופת הברונזה המאוחרת. והגרף פה מורכב, בדרך כלל במחקר פלינולוגי יש לנו אפשרות לזהות הרבה מאוד טקסונים, בכל דיאגרמת פולן מזוהים לרוב למעלה מ-100 טקסונים שונים, אבל מפאת קוצר הזמן אני קיבצתי את כל עצי החורש הים תיכוני, כל גרגרי האבקה שהוסעו מהראי יהודה, מהחורש הים תיכוני, מופיעים כאן בעקומה הברודה, ובירוק מופיעים גרגרי האבקה של הזיתים, שהם בעצם מייצגים לנו את מטעי הזיתים שניטעו על ידי האדם במרחב של הרי יהודה. המרכיבים של החורש הים תיכוני כוללים בעיקר הרבה מאוד גרגרי האבקה של אלון מצוי ושל אלה, שזה מתקשר לדברים שיואל אמר לפניי, אך גם גרגרי האבקה נוספים של עצים שמעט פחות מיוצגים, יש גם אורנים וחרובים והרבה דברים אחרים. ובעצם אנחנו יכולים לראות שאם אנחנו מסתכלים על מטעי הזיתים, אנחנו רואים שבתקופות הברונזה וגם בתקופת הברזל 1 יש לנו הסתרעות נרחבת של מטעי זיתים בהרי יהודה. אבל בתקופות הברזל 2 ו-3 קורה לנו כאן משהו, ויש לנו התמעטות משמעותית הן של ערכי הזיתים והן של ערכי העצים של החורש הים תיכוני. ואני מגדילה כרגע את המקטע הזה, ועליו נדבר עכשיו. אז אנחנו רואים כאמור שבתקופת הברזל 1 יש לנו חורש ים תיכוני מפותח מאוד בערי יהודה, ויש לנו אקלים גם שמאפשר קיומו של חורש כזה, כלומר כמויות משקעים רבות יחסית באזור, וזה גם מאפשר את קיומם, את ההסתרעות הנרחבת של מטעי זיתים בערי יהודה. בתקופות הברזל 2 ו-3 אנחנו כאמור רואים את ההתמעטות, והיא לא קשורה לאקלים. כאשר אנחנו מסתכלים על רקורדים פלו-אקלימיים מהאזור שלנו, אנחנו רואים שבתקופת הברזל זו תקופה שמשוחזר אקלים דומה להיום, אין איזושהי קטסטרופה אקלימית, ובכל זאת יש לנו ערכים נמוכים הן של עצי חורש ים תיכוני והן של זיתים, וזה לא קשור לאקלים, זה קשור לפעילות האדם. אנחנו יודעים שהרי יהודה בתקופת הברזל 2 ו-3, בעצם מהלך שכבר מתחיל בתקופת הברזל 1, אבל מתעצם בתקופת הברזל 2-3, ההתיישבות באזור ההר, יש פיק של יישובים בהר, והפעילות הזו של האדם מובילה לקריטה של החורש הים תיכוני. וזה מה שאנחנו בעצם רואים פה, הערכים הנמוכים של עצי החורש הים תיכוני, כפי שמופיע בדיאגרמה הברודה. אבל זה לא מסביר לנו למה אם יש הרבה אנשים באזור ההר, בתקופות הברזל 2 ו-3, יש לנו מעט זיתים.
היינו מצפים דווקא למגמה הפוכה. אם יש התיישבות מועצת ונרחבת באזור הרי יהודה בתקופות הללו, למה שאנשים לא ימשיכו לנטוע זיתים כפי שהם נהגו בתקופות שקדמו לכן? וזאת בעצם השאלה שהעסיקה אותי רבות במחקר. אני רוצה רק לציין שבפולן אנחנו בעיקר יכולים לעקוב אחרי הזיתים, משום שהם מאבקי רוח, ועצי מטע אחרים, למשל עצים ממשפחת הוורדניים או גפן למשל, זוכים לתת ייצוג, אנחנו כמעט לא רואים אותם במאספי הפולן, בשל מכניזם ההפצה שלהם, הם סובלים מתת ייצוג במאספים. לכן בעצם אם אני אסכם מבחינת המתודולוגיה, הדיאגרמות פולן טובות לעקוב אחר שינויים בהיקף גידול מטעי הזיתים ולא במעקב אחר גידולים חקלאיים אחרים. בד בבד עם הירידה המשמעותית בערכי הזיתים, אנחנו באזור ההר, אנחנו רואים הופעה חסרת תקדים של מתקנים לייצור שמן זית בשפלה. ואני מתכוונת למשל לתל מקנה עקרון שנהפכה למעצמה אזורית עם עשרות בתי בד וגם אתרים נוספים שבהם נמצאו מתקנים רבים לייצור שמן זית כגון תל בטש, תל חדיד ואחרים. ההופעה של בתי בד מעידה בהכרח על קיומם של המטעים בסמיכות לבתי הבד, משום שלאחר המסיק יש להפיק את השמן מן הזיתים באופן מיידי. ואחרי שראינו את התמונה מהפולן שמציירת לנו את המעבר הזה, ככל הנראה של גידול הזיתים בחלק המאוחר של תקופת הברזל מאזור ההר לאזור השפלה, כנראה כפי שמשתקף מהממצא הארכיאולוגי, אני רוצה לשאול בעצם, אז מה עשו אנשים בהר? ואנחנו יודעים שהרי יהודה היו מיושבים במגוון רחב של יישובים ובהיקפים גדולים, וזה מוביל אותי לחפירה שמתנהלת בשנה האחרונה בשכונת רמות, שם אני חופרת ביחד עם פרופסור יובל גדות, מדרון שפונה מערבה של אחד היובלים של נחל סורק, נחל שמואל מפנה מערבי, בגדה שממול חפרה דוקטור שלומית וקסלר בדולח, והיא זיהתה שם מספר בתי חווה עם מתקנים חקלאיים בסמיכות להם, ותיארכה את האתר הקטן הזה למאות השביעית והשישית לפני הספירה. אז ככה נראית יחידת החקירה, בחלקה נטועים אורנים שנטעו על ידי קק"ל, ובחלקה מדובר במדרון משופע תרשי. וכמובן, את יובל ואותי עניינה מאוד השאלה, מה האנשים עשו כאן במדרון התרשי הזה? שיפוע מאוד מאוד חד, אין תירוס, יש הרבה מתקנים חקלאיים, כלומר הייתה כאן פעילות חקלאית, וזה לא המרחב הקלאסי שאנחנו מצפים למצוא בו חקלאות. בגלל השיפוע החד ובגלל היעדר הטרסות ובגלל הכמות הרבה היחסית של מדפי הסלע והאבנים שהיה צריך להירום אותם בכדי להכשיר את המדרון הזה לפעילות חקלאית. בתחילה יצאנו כמובן לסקר ראשוני במדרון, זיהינו הרבה מאוד ערימות סיכול, 4 שרידים של מבנים, 6 גיטות ו10 שרידי טרסות. גלי סיכול לרוב המחקר הארכיאולוגי זוכים לתת ייצוג, הם הרבה פעמים נראים בני זמננו והם לא מטופלים, ומה גם שקשה לתארך גלי סיכול, משום שגם אם נמצא קרמיקה כלשהי בתוך הגלים, אם נשקיע מאמץ ונחפור אותם, הקרמיקה לא בהכרח מייצגת לנו את המועד של הפעילות של הסיכול, זה יכול להיות מתקופה מוקדמת יותר וכולי. ואנחנו בעצם יוצאים מנקודת הנחה, שבכדי להכשיר את המדרון השולי הזה, המשופע הזה, לפעילות חקלאית, כפי שמעידות לנו הגיטות שזיהינו בסקר, היה צורך, הפעולה הראשונית שהיה צריך לעשות זה לסכל את האבנים. ואמרנו שאם נצליח לתארך את ערימות האבנים הללו, הרי שנבין באיזה תקופה המדרון הזה
היה פעיל מבחינה חקלאית, ואכן לראשונה הצלחנו לתארך ערימת סיכול, וזה נעשה בשיתוף פעולה עם דוקטור נעמי פורט ועם ניצן בן מלך, שהיא סטודנטית לדוקטורט בחוג שלנו, של יובל ושלי, והעבודת הדוקטורט שלה עוסקת בתיארוך מתקנים ארכיאולוגיים במטרה לשחזר את הפעילות החקלאית בערי יהודה, והיא עובדת במעבדתה של נעמי, והיא כאן, אתם לא יכולים לראות, היא מסתתרת מתחת לשמיכה, דוגמת את הדגימות ל-OSL. ובעצם הרמות סיכול הללו ניצלו מדפי סלע חשופים כדי לא לבזבז את אותה קרקע יקרה שישנה בין כיסא הסלע. על מדפי הסלע החשופים ערמו את האבנים, ובמקרים מסוימים גם הוסיפו איזשהו קיר תמך כדי שגלי האבנים לא יידרדרו במדרון. ועד כה חפרנו כ3 ערמות שכאלו, בבסיס אחת מן הערמות מצאנו קרמיקה ברזלית, ואני מציגה כעת את תוצאות ראשונות של גילי OSL מאחת מגלי הסיכול. בעצם ההנחה היא שהקרקע נשטפת בתהליך איטי לתוך הערמת סיכול אחר שהאבנים נערמות, ואם נצליח לתארך את הקרקע שבבסיס הערמה, הרי שהיא מייצגת לנו איזשהו מועד מעט מאוחר לפעולת הסיכול. ואתם יכולים לראות שהגיל שמתקבל כאן מושך אותנו לכך שהערימה הזאת סוכלה בתקופת הברזל 3, אפשר לשער. וכמובן שקרקע, ציפינו שקרקע שתשתף במועד מאוחר יותר, גם הגיל שלה אמור להיות מאוחר יותר, וזה מתנהג בסדר, כפי שאתם רואים. זיהינו גם מגדל שדה, מגדל שאנחנו משערים שהוא מגדל שדה, הוא היה בעל 2 קומות, והוא נמצא במרכז המדרון, כלומר יש תצפית מאוד טובה לגבי מה שקורה הן בחלק העליון של המדרון והן למרגלותיו. בבסיס המבנה נמצאה קרמיקה שמשויכת לברזל 2ג, גילדי OSL נמצאים כרגע בעבודה במעבדה. הטרסות, אז כאמור אמרתי שהמדרון איננו מטורס, ונשאלת שאלה, אז מה גידלו במדרון הקום משופע הזה, ואיך גידלו אם אין לנו טרסות? והטרסות הכן בודדות שהצלחנו לזהות, הן לא טרסות כמו שאנחנו מכירים אותן מהנופים היום של ערי יהודה, מהנופים החקלאים היום של ערי יהודה, אלא מדובר במדרגות סלע טבעיות, שאנשים ניצלו, הוסיפו להם איזושהי תוספת קלה, וזה בעצם אפשר לקרוא לזה מיני טרסה. לקחנו גם דגימות לפולן מאחת מהטרסות שחפרנו בכדי לנסות ולהבין מה גודל שם. לצערי גרגרי אבקה לא השתמרו בטרסה, אבל גילי OSL שוב שולחים אותנו לעולם של סוף תקופת הברזל. כפי שמראים כאן התאריכים שבבסיס הטרסה, תאריכים עם דומים התקבלו גם מצידה השני של הטרסה. כאמור, זיהינו כ6 גיטות שפזורות במדרון, ושימו לב בבקשה שכל הגיטות שזיהינו מתאפיינות בשתי נישות. לפי עבודתו של דוד דמית, יש לשייך את אותן גיטות עם נישות שנמצאו במרחב הישראלי לתקופת הברזל מבחינת הטיפולוגיה. אנחנו כעת מנסים לתארך את מועד השימוש של הגיטות הללו, שוב באמצעות OSL, כרגע ללא הצלחה. אנחנו גם מסננים את החומר הבוטני שיוצא מבור האיגום, ממשטחי הדריכה, בכדי לנסות אולי תהיה לנו אפשרות לזהות באיזה זן של גפן מדובר, גם שיתוף פעולה עם דוקטור אלישיב דרורי, אולי לנסות ולהפיק DNA קדום, עד כה לצערי ללא הצלחה, סיננו, ובינתיים אין לנו חומרים מתאימים לעבוד איתם. זוהי תמונה שאני מאוד אוהבת, מאוסף המושבה הגרמנית, היא צולמה בדיוק לפני כ100 שנים בערי יהודה, וכך אני משערת שהייתה הפעילות החקלאית בסופה של תקופת הברזל בהר. מה שאנחנו רואים כאן זה בעצם גפנים שרועות, אוקיי? הגפנים השרועות בשל הקרבה לקרקע ובשל החום של הקרקע, הן מקדימות להבשיל ביחס לגפנים הדלויות,
ואלו הן הגפנים שמשמשות לתעשיית היין. הגפנים המודלות לעומת זאת משמשות בעיקר למאכל. בנוסף לגפנים הסרועות, אנא שימו לב לערימת הסיכול כאן ולמגדל השמירה, שוב, שנמצא במרכז המדרון, מאוד דומה למה שאני משערת בעיני רוחי שהתקיים במדרון ברמות. אז בעצם נשאלת השאלה, למה יש ניצול של אזור כל כך שולי, ולמה האזור הזה לא מנוצל קודם לכן לחקלאות ולא מנוצל לאחר מכן? זה שזה לא מנוצל לאחר מכן זה טוב לנו, כי בעצם זה, אין לנו מיסוך של תקופות מאוחרות יותר, של תקופה ביזנטית או של תקופה עותמנית, בעצם זה איזושהי קפסולה שנעצרה בזמן ומאפשרת לנו הצצה נדירה לחקלאות בתקופת הברזל, ובעצם מדובר ככל הנראה בגידולם של גפנים שרועות במדרון משופע ללא תירוס, ניצול של קרקע שהצטברה בין מדפי הסלע, והבחירה כמובן לאבד את המדרון הזה היא מעוררת הרבה שאלות. צריך להסתכל על המרחב הזה בקונטקסט הרחב יותר. ירושלים בתקופת הברזל 3 מגיעה לגודל חסר תקדים, ומאז ומעולם עמק נחל שורק ונחל רפאים ויובליהם היוו את מוקד הפעילות החקלאית ושיווקה לירושלים. יש לנו כאן את המערכת האדמיניסטרטיבית שמתקשרת כפי שעולה ממערך של תביעות החותם. אז היישובים הקטנים כגון רמות וכגון היישוב אלונה שחפרה דוקטור שלומית וקסלר בדולח שיווקו ככל הנראה את התוצרת שלהם אל אתרי יישוב ומנהל גדולים יותר כגון תל מוצא, תל אלבורג' ותל אלפול, ובאמת באלבורג' נמצאו 24 בורות יקבים ששימשו לאחסון של היין, גם בגבעון נמצאו בורות שכאלה, ובעצם התמונה שאני תיארתי לכם כרגע מאזור של נחל שורק, כפי שנמצא בעבודה שלנו, אבל גם על ידי ארכיאולוגים אחרים שחפרו בנחל שורק וביובלים של הנחל, תמונה דומה עולה מעבודותיו של פרופסור רפי גרינברג, שעבד באזור של נחל רפאים, ומראה שהחל מהמאה השמינית לפני הספירה ועד ראשית התקופה הפרסית, החלה בעמק חקלאות מתמחה שהתמקדה בתעשיית היין. הנה אפשר לראות את המספר הרב של גיטות שזוהו בנחל רפאים וביובליו. ובעצם אם אני משווה את שתי המערכות של נחל שורק ונחל רפאים, יש להם שורה של מאפיינים דומים. אין תירוס, לא במורדות של הרפאים ולא במורדות של השורק. יש שימוש של אזורים שוליים שלא עובדו קודם לכן. החקלאות הינה חקלאות מתמחה לתעשיית היין. ישנה אחידות טכנולוגית, גם ברפאים אנחנו מוצאים את אותן גיטות עם נישות, כפי שהראיתי לכם שנמצאו בסורק, ואנחנו מדברים על איזשהו מערך של ייצור והפצה מרכזי של תוצרת היין. יש לנו מנגנון שליטה אזורי, ואני מתכוונת כמובן לאימפריה האשורית ששולטת במרחב הזה בתקופה הזו. ואם אני רוצה לסכם, אז בעצם ישנו מעבר בסופה של תקופת הברזל של גידול גפנים, של גידול זיתים מאזור ההר לאזור השפלה, כפי שראינו ממצא הפולן וכפי שמראים לנו המקבץ הגדול של בתי הבד בשפלה, בעוד שבהר עוברים לגדל גפנים, וזוהי כלכלה מתמחה, מישהו מלמעלה מכווין את הפעילות החקלאית, ואני כמובן מתכוונת לאימפריה האשורית, שלא רק אומרת מה לגדל, אלא גם אוספת את התוצרת, משווקת את התוצרת וכיוצא בזה. גם פאוסט ווייס הגיעו למסקנות דומות מעבודתם על זרעים, נקודת המוצא שלהם הייתה מתל אשקלון, אבל הם גם מתארים שבאזור של השפלה, במאה השביעית לפני הספירה, גודלו תחת כנפיה של האימפריה האשורית, זיתים בשפלה, ובאזור ההר הם טוענים שגודלו בעיקר דגנים אבל גם גפנים. ובהקשר של כלכלה מתמחה, כמו שאנחנו רואים
מהחקלאות של המטעים, תמונה דומה מצטיירת גם מהממצא הארכיאולוגי של כלכלה מתמחה, כפי שמצאה דוקטור לידר ספיר חן על סמך עצמות בעלי חיים. תודה לכם על ההקשבה, תודה לכל הסטודנטים שהשתתפו בחפירה ועזרו רבות, וכמובן לצוות המעבדה שלי. תודה רבה, אנחנו ממש לחוצים בזמן. באופן מיידי אנחנו נעבור להרצאה הבאה. ההרצאה תעסוק במסורת, מסורות זיהוי, המדד לזיהוי החי במקרא. אני רוצה להזמין את דוקטור אלישבע דיין, שעוסקת בחקר של הנוף האקולוגי הקדום, בעיקר בתחום של בעלי חיים, לדבר על הנושא. נושא הדוקטורט שלה הוא מסורות הזיהוי של בעלי חיים ממחלקת היונקים במקרא. העבודה נכתבה בהנחיית פרופסור זוהר אמר, וכבר יצאו שני כרכים של העבודה. אלישבע, בבקשה, עד שאת מגיעה, פליקס אמר ואלישבע דיין, כן, לא ימושו מפי זרחה ומפי זרע זרחה.